שלום חברים, אני יניב מרמלשטיין, מנכ"ל בעלים של משרד הפרסום וייב. לפני בערך חצי שנה החלטנו לעבור למשרדים החדשים, והתלבטנו מאוד איך לעצב ומה לעשות ואיך ליצור אווירה מדהימה וצעירה למשרד הפרסום שלנו. אחרי המון בדיקות שעשינו, בחרנו בחברת וולי מדבקות קיר. ואני יכול להגיד לכם היום, חצי שנה אחרי, ועם כל המחמאות שאנחנו מקבלים, שהבחירה הייתה מעולה. גם מהרגע הראשון, העיצובים, השירות, כל מה שהיינו צריכים, הם היו זמינים לנו ומאוד מקצועיים. הם ביצעו את הדברים בלוחות הזמנים ואפילו הקדימו אותם, והגיעו עם צוותים מקצוענים, ואת כל הקירות שלנו, כמו שאתם רואים פה בדוגמאות, הם הדביקו בצורה איכותית מאוד, מהירה מאוד, ונותנים שירות מדהים גם לפני ואחרי, ואני מאוד מרוצה, ממליץ לכולם, אם אתם עושים משרד, רק עם מדבקות הקיר של וולי מדבקות.